אתה יודע מה קרה לי היום? הייתי בטיפול במחזור, היה תרגילים של... וואו. וכאילו התלכלך כל ה... וואו, איזה כיף. מה הכיף בזה? נפלא, מה? קודם כל זה שבירה של שתי התניות, כאילו במכה אחת, את יודעת, זה כל כך הרבה התניות שנשברות, שטותיות ומוחלטות, חסרות כל... הרי זה בדיוק קרן, הסרט קרן, כאילו, את יודעת, שאת חושבת כאילו על מה הסנסציה, שאת יודעת, של הקבלת וסת במקלחת, או אותו פחד בסיסי כזה ש... כאילו ממיניות? כן, זה קצת אביך, אבל לא ברמה שלא... כאילו... את כבר מעבר מהשטויות האלה, על הזין שלך אתם מכניסת. קנו. קנו, בתדלוק סגוד, אה? פתאום אנחנו באמצע הבלגן פה ב... זה כאילו עכשיו השנקין, אנחנו עכשיו בבול בזמן. נצי, זה הכל מתפוצץ עכשיו. מבחינה הזאת. כי זה הסוף של ה... זה יהיה פה חייב לקום פה גרדי שחקים, חבל לך על הזמן. פעם ראשונה כשאני מצלמת אותך, ואני מצלמת גם דברים שהם לא אתה, זה מעניין הדבר הזה. אני עכשיו מתחיל לשעמם אותך. לא, אתה לא. משהו אני כן צריך, אתה חייבת לתת לי את זה, זה משהו, זה קרדיט. מה? קרדיט אתה רוצה? על מה? מה? קרדיט, על מה? אתה יודע, על הביצועים שלי. אתה יכול רק לחשוב על סקס. טוב. אני אלץ להסתפק עד שאני אמצא איזה משהו שיביאו לקאץ' מוסד שוקה. מוסד שוקה עלוב. איזה גרוע אתה. ני, מה זה מרפא עליך יותר אהבה? ברור. את יור וומן, צעירה, מעריצה. זה לא ככה צריך להיות? אני כוכחת, אני חושבת שזה לא צריך להיות. קודם כל לא מעריצה. את כל כך מתפעלת מעצמך. קודם כל לא מעריצה. אז מה? לא מעריצה אותך. אז מה את כן? יש לי רגשות אחרים כלפיך, לא ההרצה. זאת אומרת שאת לא מעריכה את הכישרון שלי, את מעריכה רק את האישיות. לא, אני מעריכה גם את הכישרון שלך, אבל אני... פחות מהאישיות. כן. זה בואי, לא מזהר אותך. אתה הולך ונראה צעיר. אתה מכיר את השותפה שלי? שלום. היה יצר, בכבודה ובעצמה. תכף אני אגיד לך איך שרנו היה מתחיל עם נשים בפונה. איך הוא היה מתחיל עם נשים, כן. לי הבחורה. כן. במקום חדש לפילתי. כן. עומדת בתור לאוכל, לקפוצ'ינו, אחד מהמקומות האלה. היא רק הגיעה. ניגש אליה הבחורה. אומר לה, סליחה, הגעתי שם, רוצה להזדהה? פה, מה, אני לא יכול פה. רק עכשיו היא הגיעה. רק עכשיו היא הגיעה, אוקיי? היא באלה לחלוטין. תעוף לי מהפאקן עיניים כאילו, וכאילו נחרדת לחלוטין. יום א', יום ב', עד יום תתוו. אותו בן אדם רואה אותך באותו מקום, אותה. הוא עושה פרצוף כועס. אני משחזר את הגישה שלך. ראיתם מה פנו לי מול הבית? זה בגללך. זה גינת שרנו. מזריקה. כן, כן, כן. צו אתה... זהו. משהו. יום בית תתוו. פחות או יותר. זה הזמן עד שהיא עושה את הקורס הראשון. אוקיי?
כמו ברידינג, כמו מה שאת עושה עכשיו. כן, כן. ואז היא מפתחת אהבה לאימוץ. אבל בין יום ב' לכתבן. אוקיי. כל מקום שהיא הולכת, יש פרצוף נעלב שעושה לה פרצופים. אוקיי? פרצופים כועסים. על שהיא פגעה בו. שדחתה אותו. שלא נה לו, לא, לא, לא קיבלה אותו כמו שהוא. זה פחות או יותר היה שיטת שרלו. דבר ראשון, מתקפה. אחרי זה, אלבון, אלבון חמור של תקופה, אוקיי? ואז השלמה.